זה סוורד מאנסטרס, משחק בתוך הפוקט, אתם יכולים לשחק. קוראים לו סוורד מאנסטרס. אנחנו עכשיו הולכים להראות לכם את העלות המטורף. נתחיל בנסקים. נסקים. יש לנו את החרב מאוד מטורפת במשחק. יש לנו מלא חרבות מגניבות. אל תתעלמו מזה, תתעלמו מזה, אני רגע מוכר את זה. הוא מוכר את זה כי אנחנו לא כזה צריכים. גם את החנית נדב? לא חייבים. הנסקים שלנו ממש טוב. זה אחד המגנים הכי טובים במשחק בינתיים. עכשיו אנחנו הולכים להראות לכם את הסריון. הסריון זה הסריון הכי טוב במשחק. נראה לכם את העסקים. זה המקום הכי שווה מבחינתי במשחק. נכון, כי אתה יכול פשוט להחליף בו דברים, יש כיסאות. אנחנו עכשיו נלך לפה, נעזור למישהו, נביא לו את החנית, אוקיי נדב? יאללה. אנחנו מציעים לו אם הוא רוצה את זה. נותנים לו בחינם כי אנחנו נדיבים מאוד. בואו נחכה. זה החיות של נדב. זה החיות שלנו, מאוד טובים כמובן. עושים עסק קטן, טוב? לא, נראה לי שהוא לא עושה נדב. אוקיי, הוא לא רוצה. עכשיו אנחנו יכולים גם להראות לכם את הספרים. כן, הספרים. יש לנו את כל הספרים, ספר אחד אין לנו, הוא נמחק. נכון, והוא היה מאוד טוב. אף אחד בינתיים, אף אחד לא יודע מה הוא עשה. טוב, זה הכל חבר'ה. ביי. חכו, יש לנו עוד משהו. יש כזה דבר גם לבלים ועולמות שאפשר להשיג. ואם ככל שאתה משיג יותר לבלים, תוכל להגיע לעולמות חדשים. טוב, זה היום. ביי.